תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון, אנחנו ב-23 לשביעי 2020. מה שאני הולך לעשות בסרטון הזה איתכם פה, זה לדבר על אפליקציה בשם Invest. שימו לב, זה עוד איזה דרך שאתם יכולים להשקיע. Invest היא אפליקציה מבית בנק לאומי, אפליקציית בת של פפר, אוקיי? ואנחנו נעשה סקירה קצרה, ננסה להבין מה קורה שם. אז בואו נתחיל, אני, שימו לב, אני נכנס, רושם סיסמה, אז אני עושה לכם פאוז ונדבר אחרי שאני אכנס. אוקיי, אז ככה, אז מה אנחנו רואים פה? מה אנחנו רואים פה? יש לנו פה למעלה, שימו לב, למעלה פה. יש לנו את כמה התיק שלי, כמה שווה התיק שלי. אז אני בינתיים קניתי פה בקטנה בשביל לבדוק את העניינים פה. אז קניתי קצת מפפסיקו. ותכף נדבר על זה. אז פה אנחנו יכולים לראות את השווי של התיק שלי. שימו לב שבאפליקציית פפר אינבסט אתם לא יכולים לקנות מניות שלמות, אלא רק חלקי מניות. אתם יכולים לקנות שבבים, ותכף אני רוצה לדבר על זה ואיך אנחנו עושים את זה. אז מה שאנחנו רואים פה, אוקיי, אז בדף הזה הראשון אנחנו רואים מניות שהן תחת המלצות אנליסטים, אוקיי, ואנחנו יכולים לגלול את זה לצד. אפשר לראות עוד מניות שהן תחת המלצות אנליסטים. יש לנו את נייק, יש לנו את קינדר מורגן, בתחום הנפט יש לנו את פיליפ מוריס בתחום הטבקו, יש לנו את בנק אוף ניו יורק, גולדמן זאקס, אוקיי? הלאה, אנחנו יורדים למטה. אנחנו יורדים למטה עכשיו. שימו לב, יש לנו פה את המניות העולות ביותר. חשוב מאוד להבין שבפפר אינבסט אין לנו את כל המניות שקיימות, יש לנו מספר מניות יחסית גדול, אני חושב שזה משהו כמו איזה 100 שפפר בחרו בהם בתור מניות מובילות, וזה מה שהם נותנים לנו אופציה לקנות, אוקיי? אני לא חושב שיש פה את כל המניות, אוקיי? אבל תכף אנחנו נראה, אנחנו נעשה ניסיון. אוקיי, אז יש לנו פה את העולות ביותר מהיום מסחר של אתמול, יש לנו את פייזר שעולה ב-5.1, יש לנו את לוקיד מרטין, יש לנו את דאו, מקדונלדס, אוקיי, אז זה העולות ביותר, ואחרי זה היורדות ביותר, אפשר לראות את זה פה, גולדמן, אוקסידנטל, מורגן סטנלי, אקסון מובייל, אוקיי, טקסס, אוקיי, אחרי זה אנחנו עוברים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עוברים לפעילות ביותר. שימו לב, אתם יכולים לראות פורד. פורד דרך אגב מוציאה דגמים של מכוניות מאוד מאוד מעניינים עכשיו. יש להם את הברונקו ויש להם את המוסטנג, מוסטנג אלקטרוני שנקרא, יש לו איזה שם, אני לא זוכר. איזה משהו, אוקיי? נמשיך הלאה. עכשיו, המניות הפעילות ביותר זה המניות עם הווליום הגבוה ביותר, אוקיי? אוקיי, אז אם אנחנו רוצים לראות הכל, אנחנו באים לפה, לוחצים על הצג הכל, ופה אנחנו רואים את כל המניות הפעילות ביותר. אוקיי, אני מקווה שהאינטרנט שלי פשוט יעלה, אוקיי? אוקיי, אנחנו חוזרים חזרה, back. ונמשיך. אוקיי, עכשיו יש לנו פה סקטורים, שימו לב, יש לנו מוצרי צריכה, יש לנו פיננסים, יש לנו תעשייה, יש לנו שירותים, יש לנו רפואה, טכנולוגיה, זה סקטורים, חומרי גלם, אנרגיה, כל הסקטורים שאתם רוצים, אנרגיה ותשתיות. אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה נגיד לחפש, נגיד אני רוצה לחפש פה מניות, אוקיי? אז בואו נחפש מניות. ונחפש, בואו סתם ככה נחפש מניה שאני חושב שאני לא יכול למצוא פה, נגיד ניקולה. NKLA. אוקיי? אז אתם רואים שאני לא יכול למצוא אותה. אני חושב שמניות, אני חושב שפפר, פפר אינבסט, נתנו לנו פה פשוט רשימה של 100 חברות גדולות וזהו, אבל אני אעשה עוד ניסיון אחד, למשל, חברת של אין כזה דבר. אוקיי, אז מה שאני רואה פה, בוא נעשה טסלה. האם אני יכול לקנות את טסלה? אני לא יכול לקנות, אוקיי.
בוא נראה אם אני יכול לקנות את פפסיקו, כן אני יכול לקנות, אם אני יכול לקנות את KO, כן אני יכול, אפשר לראות פה גם קוסקו, אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות פה את קוסטקו וקונוקו פיליפס. אוקיי, אז מדובר פשוט, אני חושב שהם לקחו 100 חברות מתוך ה-S&P ופשוט נתנו לנו אותם, את החברות הגדולות, הידועות, היחסית בטוחות. אוקיי, סבבה. אז אנחנו מבינים שאי אפשר, אי אפשר פשוט לקנות פה הכל, אפשר לקנות רק את החברות המוכרות והגדולות שכנראה נמצאות ב-S&P. אוקיי. יאללה, אנחנו חוזרים חזרה. חוזרים חזרה, ומה עוד אנחנו יכולים לראות פה? בוא נראה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעבור. אני רוצה לעבור לקרנות סל. שימו לב, קרנות סל. אוקיי, אז פה אתם יכולים לקחת קרנות סל. שימו לב, יש לכם פה. קרנות שעוקבים אחרי מדד וקרנות שעוקבות אחרי מוצרי צריכה, פיננסים, תעשייה, חומרי גלם, אנרגיה ותשתיות, נדלן. משום מה אני לא רואה פה, אני לא רואה פה הייטק, לא סליחה, יש פה, הנה זה הטכנולוגיה, בואו נראה. אז אנחנו יכולים לקחת פה S&P, טכנולוגיה ווונגרד, יש פה את כל השמות הגדולים, איישרס. אנחנו יכולים לראות פה קרן של פידיליטי, אנחנו נראה לי מדברים על ETF, כן? בואו סתם ככה ננסה לראות מה זה, אני יודע שה-S&P, ונגרד ואיישר זה ETFים, אבל בואו נראה למשל מה נותנת לנו פידיליטי פה, נגיד אנחנו יכולים לסמן את זה בלייק, ובואו ניכנס לזה. אוקיי, אז פה אנחנו יכולים קצת ללמוד עליה, שימו לב. נותן לנו פה כל מיני פרטים על התעודה. תעודת הסל הזה מכוונת לספק למשקיע. אוקיי, זה תעודות סל, זה ETFים. הכל זה ETFים. בואו נחזור חזרה. מה עוד אפשר לראות פה? אוקיי, אז זה לגבי התעודות סל. זה לגבי התעודות סל. עכשיו בואו אני רוצה להיכנס לאיך אני קונה משהו פה. בואו נראה סתם ככה. נגיד אני רוצה לקנות עכשיו את מניית. בואו נגיד אני רוצה לקנות את מניית קוקה קולה. אז בואו נרשום פה KO. KO ואנחנו מוצאים פה את קוקה קולה. שימו לב. עכשיו. אוקיי, אז אנחנו רוצים להתחיל להשקיע בקוקה קולה. אנחנו חושבים שזו חברה טובה, מתאימה לנו. כמובן שאני לא רוצה להמליץ פה על משהו. אז אפשר פה למעלה, שימו לב, אתם יכולים לקרוא עליה קצת. אוקיי, נתונים על מתי החברה קמה, מה היא בדיוק מוכרת, השווי שוק. נחמד, נוח. אוקיי, אז אנחנו רוצים להתחיל להשקיע. שימו לב, אנחנו יכולים, אוקיי, אז אפשר פה לבדוק עוד. אפשר לראות את הגרף של המניה לחודש. אפשר לראות את הגרף לשנה. אפשר לשלוש שנים. נחמד מאוד ונוח. כמובן, אני הייתי רוצה לראות הרבה יותר נתונים, אבל אם מי שרוצה להתחיל להשקיע, זה לא רע. אני חושב שאפשר פה ללמוד הרבה. אז אנחנו רוצים להתחיל להשקיע. אוקיי? ואתם רואים שהמחיר כרגע הוא על 48.48, שזה מספר יפה, לא ספק. האופציה פה לקנות היא לא לקנות את המניה במחיר שלה, אנחנו קונים רק חלק, שימו לב, אנחנו רוצים להתחיל להשקיע, אנחנו לוחצים פה, ושימו לב שאני לא יכול לקנות מניות, אני יכול לקנות רק בסכומים, אז שימו לב, אז ב-50 שקלים אני קונה 0.3 מניות, וב-200 אני קונה מניה נקודה 2, וב-500 אני קונה 3. ובאחר אני יכול להכניס פה עכשיו סכום, שימו לב, אני אכניס פה 5,000 ש"ח, ומה שזה עושה זה לוקח את הסכום שהכנסתי ומחלק במחיר המניה העכשווי, ושימו לב שהוא אומר לי שאני צפוי להיכנס למינוס, כי כרגע אני שם הרבה כסף, וכמות היחידות המשוערת שאני יכול לקנות עם 5,000 שקל זה 30 מניות.
אוקיי, אז שימו לב, אתם לא קונים מניות, אתם קונים חלקים. אוקיי, אבל זה בסך הכל, זה אותו דבר בדיוק, כן? אוקיי, אז ב-5,000 שקל אנחנו קונים 3 מניות, וב-2,000 שקלים, נגיד, אנחנו יכולים לקנות 12. בסך הכל זה סם-סם. סם-סם, זה אותו דבר בדיוק כמו לקנות מניות. מה עוד אנחנו יכולים לראות? אוקיי, בואו נסגור את זה. אז כרגע אני לא רוצה לקנות, אבל אוקיי, אני רוצה להסתכל שנייה על התיק שלי. בואו נראה מה יש לי בתיק. אז יש לי חלק ממניית פפסי, כי מניית פפסי עכשיו שווה, שימו לב שפפסי שווה 136 דולר, אבל אני רציתי לנסות וקניתי, שימו לב, אני קניתי רק חלק, שימו לב, רק 28 דולר ממניית פפסי, וכרגע אני ברווח של מינוס, שימו לב, רווח של מינוס, 1.14, ובדולרים אני ב-0.32. מה עוד אנחנו יכולים לראות? זה לגבי התיק, אוקיי? מה עוד אנחנו יכולים לראות? בואו נחזור אחורה, אפשר לקטלוג, אנחנו פה בקטלוג, בואו נראה מה יש עוד שאפשר ללמוד פה. אוקיי, אנחנו יכולים להיכנס למשל להיסטוריה, שימו לב בהיסטוריה. אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות פעולות שהתקיימו לנו בתוך התיק. שימו לב לדמי ניהול רבעוניים, 0.19 שקל. יש לנו פה דיווידנד שנכנס מפפסיקו בסך 0.21 דולר. יש לנו פה את המס, יש לנו פה את הדמי ניהול רבעוניים. שימו לב, אני תכף אדבר על הדמי ניהול. שימו לב שהמס כמובן הוא 25%. שימו לב, 25% מס רווחון כרגיל יורד על כל דיווידנד שנכנס, או על כל מחירה שאתם עושים עם רווח, ירד לכם 25% מס. בדרך כלל זה יכול להיות פחות קצת, אבל לדיווידנדים זה 25%. אוקיי, אני ממשיך. שימו לב, אני ממשיך ואני רוצה לדבר איתכם על הדמי ניהול פה. בואו נראה. שימו לב, אני רוצה להיכנס איתכם לתעריפון עמלות ומיסוי. שימו לב, ניהול תיק השקעות, ומה שאני רואה פה, דמי ניהול רבעונים. שימו לב למשהו פה מעניין, עמלת קנייה ועמלת מחירה אין אפס, עמלת אי ביצוע אפס, ודמי ניהול רבעונים 0.2. אז זה אומר בסך הכל שבשנה פפר אינבסט לוקח לכם 0.8, שזה לא מעט חברים. כמובן אם זה כסף גדול זה גם זה יוצא המון, אוקיי? אז הנה, אז הם נותנים לכם פה דוגמה, שימו לב. לדוגמה, אם שווי התיק הממוצע שלי היה 1,000 שקל ברבעון, אז אשלם 2 שקלים דמי ניהול בתום הרבעון ו-8 שח בסך הכל שנתי. כמה פשוט, ככה שקוף, אבל שימו לב שזה דמי ניהול די גדולים. אני נראה לי בתיק שלי, בבנק אני משלם משהו כמו 0.1 לשנה, אבל מה שכן, אני משלם על עמלות קנייה ועמלות מחירה. אז תעשו את החשבון שלכם אם זה מתאים לכם. אני חושב שזה מקום די טוב ללמוד על מניות, לפחות בהתחלה. הדבר הטוב שאתם לא יכולים לקנות פה מניות, מניות הזויות כמו כל מיני חברות שמתחילות עכשיו. אתם יכולים לקנות פה רק 100 מניות גדולות ומוכרות, ואני חושב שזה דבר טוב למי שרוצה להתחיל. בעיניי, עוד פעם, אני לא רוצה להמליץ, אבל אני חושב שזה דרך טובה להתחיל. זה לגבי פפר אינבסט, חברים. זה לגבי הפפר אינבסט. אם אתם אוהבים את הסרטון הזה, חברים, אז תרשמו לי, ואם אתם יש לכם שאלות, יש לכם תובנות, אתם רוצים ללמוד עוד על זה, אתם רוצים לשתף אותי, כן, אז תרשמו לי למטה, אני יכול להמשיך עם סרטונים כאלה, על פפר אינבסט, ובכלל, אפליקציות וכאלה. אוקיי, בואו נראה מה מצבנו מבחינת הסרטון. טוב, 15 דקות. טוב, יאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה, נתראה בסרטונים הבאים.